שלום, אנחנו ממשיכים היום את לימודנו הקבוע בספר ברית שלום, הנחיות לבני נוח, ואנחנו בחלק השני של פרק ראשון, כלומר מפסקה ד' ואילך. ובפעם הקודמת דיברנו על זה שאדם מקבל על עצמו את התוקף של חוקת מצוות בני נוח, אבל מלבד זאת הוא גם מקבל על עצמו לקיים את המצוות של בני נוח. כמו שאדם שמקבל את חוקי המדינה, יכול גם להחליט שהוא לא מקיים אותם, או שהוא מקיים אותם. אז בן נוח צריך גם לקבל וגם לקיים. כן, זה מה שנאמר כאן בסעיף ד'. מלבד קבלתו את המצוות, מוטל על כל אדם גם לקיים בפועל את המצוות האלו. מי שאינו מקבל את מצוות בני נוח, ואינו מקיימן, הוא המכונה בספרות הרבנית בשם גוי או נוכרי. מי שמקבלן ומקיימן, הוא המכונה בן נוח. כך שיש לנו הבחנה, אני מדבר פה על הספרות הרבנית, זה יעזור לנו להבין בהמשך. יש לנו הבחנה בין מי שאנחנו מכנים אותו בשם נוכרי או גוי, לעומת מי שמכונה בשם בן נוח. בן נוח זה מי שקיבל על עצמו את החוקה של בני נוח, והוא גם מקיים אותה. עכשיו, איך מקיימים, איך מקבלים את החוקה הזאת? אדם יכול לקבל בינו לבין עצמו, הוא לא חייב דין וחשבון לאף אחד. אבל יכול להיות גם בהצהרה רשמית. יש הצהרה רשמית של קבלת 7 מצוות בני נוח. איך עושים את זה? עוברים בפני בית דין. בדיוק כמו שכאשר אדם רוצה להפוך ליהודי, מה שנקרא להתגייר, הוא צריך לעשות את זה בפני בית דין. גם קבלת 7 מצוות בני נוח וקבלת המעמד המיוחד של בן נוח נעשה בפני בית דין של 3 רבנים. מדוע? על מנת שבני ישראל יעמדו בחובות שלהם כלפי בני נוח. יש לבני ישראל, יש ליהודים, חובות חשובות מאוד שהם צריכים לקיים כלפי בני נוח, להתנהג איתם ביושר ובאהבה. אז הדברים האלה מחייבים גם זיהוי. לכן יש קבלת מצוות בפני בית דין. אבל זה לא רק זה. התלמוד אומר שאומנם קיבלו בני נוח את 7 המצוות, אבל הם שכחו אותם. הם שכחו אותם וכביכול הם השתחררו מן החוקה הזאת, עד שבאה תורת משה והזכירה להם שהם מחויבים בה. ולכן הקבלה בפני בית דין היא חזרה למעמד הקודם של בני נוח אחרי המבול.